שלום לכם. כשמדברים על סוגיית טוען וחוזר וטוען, אפשר להגיד שלוש סברות. אפשר להגיד שהטענה הראשונה במצבים מסוימים יצרה הודעת בעל דין, ולכן אי אפשר לחזור מהודעת בעל דין. אפשר להגיד שזה חשש שקר, כשרואים אדם שמשנה את הטענות שלו, זה חשש שקר. ואפשר להגיד שזה פרוצדורה, כמו בעדים, כיוון שיגיד שוב אינו חוזר ומגיד, שם זה לא בעיה של חשש שקר, ולא, זה פרוצדורה, יש לעדים זכות אחת להגיד את דבריהם, וזהו, לא יכולים להגיד פעם אחרת. למה? כתוב, אגב לא ברור איפה זה כתוב, אבל זה כתוב, כיוון שיגיד שוב אינו חוזר ומגיד, לא יכולים לשנות את העדות שלהם. אז יכול להיות שיש גם פרוצדורה בטענות, יש לך פעם אחת זכות לטעון, תחשוב טוב לפני שאתה טוען, וזהו, אתה לא יכול לשנות את הטענות שלך. אני מודה שלא מצאתי סימוכין בראשונים ובמפרשים לגישה השלישית, אבל לא צריך להוציא אותה בכלל אפשרות, כי יש לה היגיון רב, וכמו שהוכחתי לכם בעדים, בכיוון שהגיד, שיש מושג גם של פרוצדורה בבית דין, יש בה היגיון, שאי אפשר שכל אדם יחליף את הטענות שלו כל הזמן. עכשיו נקדים הקדמה. לפני שניגשים לסוגיה שלנו, נלמד את הסוגיה בשבועות, במאלף ובבבת רדבר, שלמדתם אותה בבקיאות. הסוגיה בשבועות מחדש רבה חידוש וכך הלכה. שאהודה אמר לי לחברי, אב לי מהזוזה, דוספיתך, אמר לי, לא היו דברים מעולם, כפר, אמר, לא לביתי. אז אל, הייתי סעדי, דוספיתך, הביא עדים שהוא הלווה לו. אבל העדים גם אמרו שהוא פרה. מה הבעיה, מה נעבוד? אינו אמרו, אינו אמרו פרה, רבא אמר. כל האומר לא לביתי, כי אומר, לא פרתי. כיוון שהוא אמר, לא לביתי, ובאו עדים שהוא לבא, ועכשיו הוא אומר פרעתי, הוא לא נאמן, כי יש הודעת בעל דין שהוא לא פרע. כי אם הוא אמר לא לבא, אז הוא לא פרע. ולכן הוא לא נאמן, ואפילו שבו עדים לטובתו, כי הודעת בעל דין יותר מ-100 עדים. הסיפור הזה של רבא, שנפסקה הלכה כמותו, מלמד אותנו שהודעת בעל דין זה לא רק כשהתוכן של המילים שלו זה הודעה. גם כשהתוכן כפירה, הוא אמר לא, לביתי, אין פה שום מודעה. אבל אם אני אאמין לסיפור שלו שהוא לא לבא, בקונסטלציה מסוימת זה תהפך להודעה, להודעה שהוא לא פרה. אז כן, זה הופך להיות הודעה שהוא לא פרה. סימן שהודעת בעל דין זה לא רק מסקנת דבריך, אלא גם סיפור דבריך. אם מסיפור דבריך באופן מסוים תצא הודעה, אז יכול להיות שאתה כופר, אבל מהכפירה הזאת יוצאת הודעה, זה חידוש גדול. הייתי בהחלט יכול להגיד שהודעת בעל דין זה במסקנה, אני חייב, אני פטור. אדם שאמר לא לביתי, אמר אני פטור, לא אמר אף פעם אני חייב. אבל כיוון שבסיפור יוצא שהוא לא פרה, זה הופך להיות הודעת בעל דין, זה חידוש של רבא. עד כדי כך שאפילו שבוע עדים שהוא פרה, הוא לא נאמן. המקרה בבבא בתרא דבב, לפי פירוש הרי"ם מגש, הוא עוד יותר מעניין. שם מדובר שלא היו עדים שהוא לבא, אלא הוא אמר לו, מנה לבידך, אמר לו, אין, לפני עדים. כלומר, הודה שהוא לבא. אחר כך, פעם שנייה, כשהוא הגיע הזמן לפרוע, הוא אמר לו, לא לביתי, כפה. אז כמובן שהוא לא יכול לכפור, כי הוא כבר אמר, לביתי. אז אני לא מתייחס לכפירה שלו. אחר כך הוא אומר טענה שלישית, לביתי ופרעתי. אומר הרי"ם מגש, שכתוב בגמרא, זה הפירוש שלו לגמרא, שהוא לא נאמן. למה? כל האומר לא לביתי, כי אומר לא פרעתי. אבל פה אין עדים שהוא לבא. אבל יש הודעת בעל דין שהוא לבא. בהתחלה כשהוא אמר לו מנה לבידך, אמר לו בפני עדים, אין. אז יש הודעת בעל דין שהוא לבא. אחר כך כשהוא אמר לא לביתי, הכפירה לא מתקבלת כי כבר הוא יודע שהוא לבא. אבל מקבלים את מה שהוא אמר לא לביתי במובן שלא פרעתי.
אז זה כמו שכשבאו עדים שהוא לבא, והוא אומר לא לביתי, ואחר כך הוא אומר פרעתי, הוא לא נאמן, גם פה, כיוון שהוא הודע שהוא לבא, ועכשיו הוא כפר ואומר שהוא לא לבא, זה חידוש גדול, יותר ממה שאמרנו קודם בדברי רבא, שאין פה עדים שהוא לבא, ובכל זאת אני משתמש ולא לביתי, כי אומר לא פרעתי, למרות שאני בכלל לא מתייחס לכפירה שלו, כי הוא כבר הודע. אבל בכל אופן, בשני המקרים האלה, יש או עדים שהוא לבא, או הודעת בעל דין שהוא לבא. מה יהיה אם אין בכלל? הוא אומר לא לביתי, בפני שני עדים, הוא אומר לא לביתי, אבל אין עדים שהוא לבא. ואחר כך הוא בא ואמר, לביתי ופרעתי. במקרה הזה ברור שהוא נאמן. אבל השאלה, למה הוא נאמן? האם אני אומר, אין פה הודעת בעל דין בכלל? אין פה הודעת בעל דין. למה? מתי אמר רבא שלא לביתי יכולה להיות הודעת בעל דין שלא פרעתי, כשבאו עדים שהוא לבא, אז הלא לביתי נהפך לרעתו, נהפך להיות לא פרעתי. אז הודעת בעל דין. אבל אם לא באו עדים שהוא לבא, הוא אמר לא לביתי, ואין עדים ואין הודעת בעל דין שהוא לבא ואין כלום. אחר כך הוא אמר פרעתי. האם כאן גם כן נגיד שהוא הודע שהוא לא פרע, הוא אמר שהוא לא לבא. אז אם הוא אמר שהוא לא לבא, הוא הודע שהוא לא פרע. אז למה הוא יהיה נאמן אחר כך? מדין טוען וחוזר וטוען, מדין מיגו שיכול להישאר בטענה הראשונה, מדינים אחרים. אבל זה הודעה. או שאפשר לומר, אין פה בכלל הודעה. למה אין פה הודעה? כי הוא אמר לא לביתי. מתי אני רואה לא לביתי כהודעה? כאשר הוא אמר לא לביתי ובאו עדים שהוא לבא, אז הלא לביתי מהווה, לא פרעתי והופך להיות הודעה. אבל כשאין עדים שהוא לבא ואין הודעה שהוא לבא, אז זה שהוא אמר לא לביתי לא יהפך בכלל להודעה, לא בגלל מיקו ולא בגלל טוען וחוזר וטוען. אין פה הודעת בעל דין. תראו ביד רמה, דבר מעניין, בעמוד השני של הדפים שלכם, ב-10 שורות אחרונות של היד רמה, בעמוד השני. ועוד הגע בעצמך, דתאין מעיקר הלא לביתי, והדר תאין אין לביתי ופרעתי. כיוון דקייבה לנו אומר לא לביתי כאומר לא פרעתי, דמי, הבלה כמן דעודה מעיקר הדלא פרע. ותו לקה למנונה דלבל פרע. אין פה עדים שהוא לבא. אומר היד רבה, יש פה הודעת בעל דין. אלא, אחד אלו אטוסדה, איקה למנה משום מיגו. אבל אחד אטוסדה, אז הוא לא יכול לשנות, כי כבר יש עדים, למרות שבאו אחר כך, לא משנה, לגבי סדה, דרך חושה, לגבי כהודעה אדמיה. כמן דתאין, מעיקר הטענת דחייב בממונה, והדר תאין מילה דמיפתא דלא מקבלין עלי מיני לפתוע בגבה אלא בראייה דעלית למיגו כלל. יש מבוכה גדולה בדברי היד הרמה האלה. מצד אחד רואים בדבריו חידוש שגם כשאין עדים שהוא לבא, הוא אומר שהוא לבא, היה צריך להיות פה הודעת בעל דין, כי אם הוא אומר שהוא לא לבא, אז הוא מודה שהוא לא פרע, גם אם אין עדים, לא כמו שאמרנו קודם. הוא הודע שהוא לא פרע. אלא, יש לו מיגו, שיכול להישאר בטענה שלו, ולכן הוא נאמן. ככה לכאורה, אומר היד רמה. אומר בפירוש, הגע בעצמך, תסתכלו, דבר פלא. אומר, והגעת לא לביתי, אתה אילה את כבד הקרב אלא לא פרעתי, אבל כבד עוד בעיקר זה לא פרע, ותו לקה למנונה. אלא, בגלל מיגו אני מאמין לו. אבל איפה שיבואו עדים ויחרישו אותו, אפילו אחר כך, שנפל המיגו לפי דעת הדרמה, עוד מעט נגיע לזה, אז זה הופך להיות כהודעה. נו, למה זה כהודעה? כי כבר אין מיגו, אז יש הודעה שלא פרעתי. נו, מה הוא אומר אחר כך? לא מקבלינן, אלא בראייה. מה תוריד לו ראייה? אם הוא רואה את זה עכשיו כהודעת בעל דין, גמורה, אז למה, מה תועיל פה הודעה? איזה הודעה תועיל? איזה הודעה יכולה להועיל נגד הודעת, ראייה? איזה ראייה תועיל נגד הודעת בעל דין? אז יש לי פה מבוכה בדברי הרמה האלה, אבל אני מביא חד משמעית מדבריו, שהוא הבין שגם כשאדם אומר לא לביתי ואין עדים שהוא לבא, זה מהווה הודעת בעל דין שהוא לא פרע. ואפשר להבין את זה. הוא אומר לא לביתי, הסיפור הוא לא פרעתי,
אז יש פה הודעת מעדית שלא פרעת. אחר כך אתה אומר שלווית פרעת, אני לא מאמין לך. אלא, אתה נאמן בגלל מיגו. בגלל המיגו שיכלת להישאר בטענה הראשונה, לא בעודים, לא בא שום דבר, לכן אתה נאמן. אז משמה שהוא רואה את זה כהודעת בעל דין. ואני אמרתי, הצגתי לכם קודם, שייתכן בהחלט לומר, לא כך. כל מה שחידש רבה, זה שכשיש עדים שהוא לבה, אז המשפט לא לביתי מתהפך נגדו, שפירוש לא פרעתי וזו הודעה. אבל כשאין עדים, הוא אמר לא לביתי, הוא אומר טענת צור, טענת כפירה, מה פתאום ללמוד מזה חיוב? לא לביתי עם עדים שלבה או עם הודעה שהוא לבה, הופך להיות הודעת בעל דין שהוא לא פרע. אבל ביד רמה או אם לא כך, שגם לא לביתי לבד זה הודעה. אלא שאם כן, אני לא מבין מה שהוא אומר בסוף, שהוא יביא ראייה, איזה ראייה תועיל, אני לא יודע. טוב, אז זה, בזה רציתי לפתוח. עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, בואו ניגש לסוגיה. מה קרה פה? הוא אמר, זה אומר של אבותיי, וזה אומר של אבותיי. היי תסעד את אבתי, הוא הביא ראשון עדים של אבותיו. והי אבי תסעד את האכלה שני חזקה. אז הוא לא הפסיד. אמר להדר, אמר להין, דעבת אחי, וזבינת. והי דעבי אבית, סמיך על המטלה. הוא אמר המטלה. טוען וחוזר וטוען, או אין חוזר וטוען. אז מי שאומר טוען וחוזר וטוען, אומר מקבלים את המטלה שלו, הוא נתן פרשנות לדבריו, בסדר, יכול לחזור ולטוען. מה הסברה של מי שאומר לא חוזר וטוען? האם הוא מתכוון לומר, אני לא מקבל את המטלה הזאת? אז אם אתה לא מקבל את המטלה הזאת, יש פה הודעת בעל דין. כי הוא אמר של אבותיי, אז זה כאילו לא לביתי, הוא הודע שהוא לא קנה. באו עדים, או באו עדים, שזה של אבותיו של השני. אז איך הוא נאמן לומר שהוא קנה? הוא הודע שהוא לא קנה, הוא אמר של אבותיי, אם אני לא מקבל את המטלה. אבל, ואז זה הודעת בעל דין. נפקא מינה, שאפילו שהוא יביא אחר כך עדים, זה לא יעזור לו, כי יש פה הודעת בעל דין. אבל לא חייבים לומר כך. אפשר להגיד שכל מה שהוא אומר, שיש המטלה, הוא לא מכחיש, אין פה הודעת בעל דין, כי יכול להיות שאבותיו קנו מאבותיו. אבל יש פה חשש משקר, טוען וחוזה וטוען, יש פה בעיה, או פרוצדורלית, או חשש משקר, אבל לא שזה הופך להיות הודעת בעל דין, זה לא שהוא חולק על המטלה לגמרי. אפשר להגיד שהוא חולק על המטלה, הוא לא מקבל אותה. זה המצאה, אין דבר כזה, ואז יש פה הודעת בעל דין. אבל אם ככה, למה הגמרא קוראת לזה טוען וחוזר וטוען, אם זה הודעת בעל דין? אתה אומר, זה הודעת בעל דין. היא אומרת, לא חוזר וטוען, משמע, שגם הוא מסכים למטלה הזאת עקרונית. כלומר, יכול להיות שאבותיו קנו מאבותיו. זה לא כמו לא לביתי. לא לביתי לא יכול להיות בשום אופן שהוא פרע. אבל של אבותיי, יכול להיות. אבותיי, קנו מאבותיך, זה אין פה סתירה. אז אין פה הודעת בעל דין. אז הוא לא חולק שזה לא הודעת בעל דין. מה שהוא חולק זה רק שהוא אומר שהוא יכול הוא לא יכול לשנות את הטענות שלו מסיבות אחרות, סיבות של מחזיר כשקרה, חשש משקר, לא מחזיר כשקרה, חשש משקר, או פרוצדורה, כמעט שהוא טעם פעם, הוא כבר לא יכול לשנות, והשני אומר שהוא כן יכול, אבל הם לא חולקים שזה לא הודעת בעל דין. אז יש פה שתי אפשרויות שאני מציג בפניכם, ויש נפקא מינה עצומה. אם אני אומר שזה לפי הדעה הראשונה, הוא לא חוזר וטוען בגלל שיש פה הודעת בעל דין, אז אם ככה, לא תועיל לו שום ראייה, אחר כך גם הוא מביא עדים, כי הודעת בעל דין יותר ממאה עדים. אבל אם אני אומר שזה רק בעיה של חשש משקר, הוא יביא עדים, אז אין חשש משקר. נמשיך. ומוד אולה, איך אמר לי של אבותיי ולא של אבותיך, דנו טוען חוזר וטוען. שוב אני שואל את אותה שאלה. האם כשהוא אמר של אבותיי ולא של אבותיך, אז זה כבר הפך להיות הודעת בעל דין, לכאורה. כי אם הוא אמר אבותיי ולא של אבותיך, אז אין מצב שאבותיי קנו מאבותיך, כי אתה אמרת של העולם, אז זה ממש כמו לא לביתי. אז כאילו הוא שלל את ההודעה, את הטענה של פרעתי, הוא שלל את הטענה של קניתי. אז כשבאו עדים אחר כך שזה היה של אבותיו, יש פה הודעת בעל דין. אז זה לא שהוא לא יכול לטעון בגלל חשש משקר. יש כבר פה הודעת בעל דין גמורה. אבותיי ולא של אבותיך. מה זה פחות מלא לביתי? לא לביתי כי אומר לא פרעתי. של אבותיי ולא של אבותיך, זה אומר לא קניתי. לא קנו אבותיי ואני לא קניתי כי האבות שלך לא היו פה אף פעם.
אבל באו עדים שהם כן היו, אז זה הפך להיות הודעה נגדו, אז זה הודעת בעל דין. ואז אם הוא יביא אפילו אחר כך עדים שאבותיו קנו מאבותיו, זה לא יעזור. כי יש הודעת בעל דין נגד 100 עדים, זה לא בעיה שהוא לא יכול לטעון, זה בעיה הרבה יותר חמורה. ואיך הדקאי בית דינה ולא טען, ואת מהבראי וטען, אינו חוזר וטוען. מה הפירוש? אפילו שאני מודה שזאת המטלה טובה, אבל אם הוא יצא וחזר, זה לא יועיל. למה? חשש משקר. פה ברור שזה חשש משקר, כי זה המטלה טובה, זה לא הודעת בעל דין, אבל כיוון שהוא יצא ונכנס, אז אני מודה שיש פה חשש משקר. מזה שכתוב שהוא מודה, אז נראה לי שמכאן לא הוכחה גמורה, אבל זה קצת מוכיח שגם במקרה הראשון, הדעה השנייה זה בגלל חשש משקר. כי אם הם מדברים בשני מישורים שונים, פה זה הודעת בעל דין, אז המילה מודה היא לא מדויקת. אבל זה לא ראיה גמורה. אבל בכל אופן פה ברור שזה חשש משקר. ואיך הדעה וקאיה בדינה ולא טען. ואת, סליחה, זה ראי. ואת מהבראי וטען, אינו חוזר את הרגל. ומודו נהרדה, איך אדם אמר לשעותה כחו מאבותיה, אתה חוזר וטוען? כי זה המטלה המצוינת. ואיך אדם אשתה אמי לאבראי ולא טען, ואתה לבדינה וטען, חוזר וטוען. מה הייתה? מה אביד? הנה שדלו מגל לטנטה אלא לבדינה. טוב, עכשיו הכלל הוא שהודעת בעל דין מחוץ לבית דין, מה דינה? הודעת בעל דין מחוץ לבית דין היא, אם הוא אומר אתם עדיי, מועילה. אם הוא לא אומר אתם עדיי, היא לא מועילה, כי יכול להגיד משתה אני בך. אז עכשיו מה שהוא אמר בחוץ, אם אנחנו לא מחשיבים את זה כהודעת בעל דין, כי יש שם מטלה, אז כל הבעיה היא פשוטה. בחוץ הוא לא רצה להגיד, ובפנים הוא אומר, אין פה הודעת בעל דין בחוץ. אבל אם הוא אמר את זה בחוץ בלשון הודעת בעל דין, של אבותיי ולא של אבותיך, הודעת בעל דין יש גם בחוץ לבית דין. בתנאי, שיש עדים שאומר אתם עדיי, אחרת הוא יכול להגיד משתה אני בכלל. אז היד רמה אומר פה בפירוש, שגם אם הוא אמר בחוץ של אבותיי ולא של אבותיך, הוא יכול לחזור בו, למה משתה אני בך? כלומר, הוא לא אמר אתם עדיי. כיוון שלא אמר אתם עדיי, משתה אני בך. אבל אם הוא אמר אתם עדיי, אז זה תלוי מה הוא אמר בחוץ. אם הוא אמר בחוץ הודעת בעל דין, לא של אבותיך, שהופך להיות הודעת בעל דין, הוא לא יוכל לשנות. אבל אם הוא אמר בחוץ דבר עם המטלה, פה לכל הדעות יכול לשנות. למה? גם מי שלא מקבל המטלות בגלל חשש שקר, פה זה לא חשש שקר, הוא בא לבית דין, והוא יכול להעיד את משהו. זה הניתוח של הסוגיה פה. עכשיו נכנס הרי ניגש והרמב״ם. אומרים הרי ניגש, ובעקבותיו הרמב״ם, שכל הדין הזה, זה כשהסיפור הזה חל אחרי שבאו עדים. הוא אמר של אבותיי, ובאו עדים שזה אבות של השני, והוכרח לשנות את הטענה שלו. אבל כל עוד לא באו עדים, מה שנקרא בפי הראשונים, מפטור לפטור, אין בעיה, יכול לשנות כמה שהוא רוצה. אין בעיה פרוצדורלית, יכול לשנות מפטור לפטור, כי למה? כי נראה תכף מדוע. הוא יכול לשנות, אבל אחרי שבאו עדים, הוא לא יכול לשנות. טוב, אז שוב ננתח את זה. אם אחרי שבאו עדים זה הפך להיות הודעת בעל דין, אז זה פשיטה. אבל בפירוש ברי מיגש לא כך, כי תראו את לשון הרי מיגש שלפניכם, אומר, איך הדעת הוא עדים, ודאי מחמת צעדותא דבסדא הוא כדרבה. כלומר, הוא לא מדבר פה על הודעת בעל דין. הוא מדבר פה, כי יש שם מטלה. הוא מדבר פה שכשבאו עדים, אז אני חשש שקר גובר. כי ברור לי שהוא נלחץ לקיר, לא היה לו מה לעשות, היה מוכרח לשנות את הטענה שלו, כך אומר הרי מיגש. שיש היגיון שהוא משקר, כעובדה שהוא... אבל כשלא באו עדים, אז איך עד אלו אתם בעדים? מה הבעיה? אין חשש שקר. מה צריך להפוק את האנטם מפתור לפתור כגון זאת, כגון שאמר מתחילה לא לביתי, ואחר כך טוען לביתי ופרעתי כשלא באו עדים, נאמן, אבל פי שמחריש דבריו הראשונים. והסברנו, או שזה בכלל לא הודעת בעדים, או שזה מפתור לפתור, יש סיבה למה הוא נאמן. ואף אגב זה לא קיים המטלה, לא צריך פה בכלל המטלה. ואף אגב זה נפיק בעברי ולא קטעים. מה הייתה? מה? משום זה אמרינן, מי גודי באי קאי, אתה עד תקמה איתו ומפתר,
דעלי כסד דמחש אלה, כי עקר נאמר אלה, טען תקבע איתם, קטעי לכתר, הנה מקבלים על מאום מפתר. די קינה, דוויה, הדר אמר לה, אלמה לבטר דעת וסד. הלשון בנוסחה הזאת של הרי מיגח, הוא הזכיר את המילה מיגו. אמרינן, מיגו די באי קאי. אבל אם תעיינו ברמב״ם, הוא לא הזכיר לו מיגו, לא שום דבר, הרמב״ם אומר, יש לטוען לחזור ולטעון טענה אחרת וכו' וכו', עד שכל טענות שירצה, עד שיבואו עדים. הוא לא הזכיר מיגו, הוא לא הזכיר מתוך, הוא לא הזכיר שום דבר. אבל הרי מיגש הזכיר את המילה מיגו. עכשיו, נחזה ענן. מה הרי מיגש אומר? שכל עוד לא באו עדים, הוא יכול לשנות מפטור לפטור. למה לא? למה שהוא לא יוכל לשנות מפטור לפטור? מה החידוש שהוא יכול לשנות מפטור לפטור? אז אם נגיד, שאם יבואו עדים אחר כך, והסתרו את הטענה הראשונה, עדיין הוא יכול להישאר בטענה האחרונה, אז זה חידוש עצור. חידוש עצור שהוא יכול לשנות מפטור לפטור, אפילו שאחר כך יבואו עדים ויחרישו את הטענה הראשונה כמו הקצות. אז אני מגש וחדש חידוש גדול, שכיוון שעכשיו זה פטור לפטור, הוא יכול, אפילו שאחר כך יבוא עדים ויחריש, כיוון שבינתיים לא באו עדים, הוא יכול אפילו שיבואו עדים אחר כך. זה כמו הקצות, ואז ודאי שבדברי הרי מיגש יש חידוש גדול. יש שניסו לדייק, לדעתי זה לא דיוק, שהרמב״ם אומר לטעון טענה אחרת וסומכים על טענתו האחרונה. מה מדגיש הרמב״ם סומכים על טענתו האחרונה? כוונה אפילו שהסתרו אחר כך את הראשונה. ככה מדייק ברי בלב ועוד, אבל אתם כבר יודעים שזה לא דיוק, אפשר לפרש אחרת מה זה סומכים על טענתו האחרונה. אבל בכל אופן, אפשר להביא את החידוש של הרמב״ם והרי מיגש. אם נלך עם הקצות, שאפילו יבואו עדים והסתרו את הטענה הראשונה, אז אין מיגו ואין כלום, הוא נאמן, כי היה לו זכות לשנות מפטור לפטור. אבל אם נאמר, כמו השח וכמו היד רמה, היד רמה, שאם באו עדים אחר כך וסתרו את הטענה הראשונה, הוא לא יכול להישאר בטענה האחרונה, כי כבר סתרו את הטענה הראשונה ואין לו מיגו, דברי הקצות מתפלא מאוד על השח, אבל זה יד רמה מפורש, שאם יבואו עדים אחר כך והסתרו את הטענה הראשונה, נפל המיגו, וכיוון שנפל המיגו, היד רמה אומר שהוא לא יהיה נאמן בטענה האחרונה. אז אם כן, מה החידוש של הרמב״ם והרי מיגש כשהם אומרים שהכל לשנות מפטור לפטור? הם מדברים כשאין עדים וכשלא יבואו עדים ואף פעם לא יבואו עדים. אז מה החידוש? למה לא? אז היה אפשר לומר, לחשש משקר. כלומר, שינוי זה טענה גרועה, למרות שלא נלחצת לקיר, לא באו עדים, אבל השח מתבטא, זה טענה גרועה. טענה גרועה, כלומר, הייתי יכול להגיד, האיש הזה חשוד, הוא משנה פה טענות, למרות שהוא לא יצא החוצה, ולמרות שלא באו עדים, הייתי יכול להגיד, לא, יש בעיה באיש הזה, יש חשש משקר. הייתי יכול להגיד, פרוצדורה, טענת פעם אחת, אתה לא יכול לטעון פעם שנייה, אל תשנה את הטענות שלך. אז לכן, אומר הרי מיגש, אומר הרמב״ם, לא, הוא יכול כמה טענות שהוא רוצה לשנות לפטור לפטור, אין שום בעיה בזה. ולא חוששים שהוא משקר, ואין פה בעיה פרוצדורלית, והוא יכול לשנות לפטור לפטור כמה שהוא רוצה. ואין מכאן ראיה, מה יהיה אחר כך אם יבואו עדים? זה שאלה אחרת, כפי שאמרנו קודם. עכשיו, נראה את דברי היד רמה. כשהיד רמה מעתיק את הרמב״ם, את השיטה הזאת של הרי מיגש, אז בואו נראה מה הוא אומר. והוא, בפסקה האחרונה, דלא אתו סעדה בתרחי, אבל איך דאתו סעדה בתרחי, והחשוב בטענתה כמייתה, מיכאל, ולא משגיחין המטענתה בתרייתה, עד דמייתה ראיה. אם הוא יביא ראיה, בסדר. עד דמייתה ראיה. למה? נעלקה לממר מגודי, באי קאי, בטענתה כמייתה ומפתה, כי הדרת אם טענתה אחריתה, לפרטה נף שינה ממפתה. דענן סעדה, דהיה וקאי טענתה כמייתה, ומיכאי ופומה דהי סעדה, דהי תואש אומר חיו, איש לקחת נעלקה מגו כלל.
הקצות מכאן מוכיח שזה לא מיגו, כי אם זה היה מיגו, אם יבואו עדים אחר כך, יסתרו את המיגו. אבל באמת זה מה שאומר היד רמה, הנה חנמי, אם יבואו עדים אחר כך, למרות שהוא מעתיק את לשון הרי מגרש קודם, הוא אומר, אם יבואו עדים אחר כך, אין מיגו, יסתרו את המיגו. כלומר, ברור שהיד רמה הבין את דברי המיגו של הרי מגרש כפשוטו, כמו השאר. ומה ששואל הקצות, אם יבואו אחר כך עדים ויסתרו את המיגו, הנה חנמי. אומר היד רמה פשוט שהמיגו נפל וכבר הוא לא יכול להסתמך על הטענה האחרונה. עד כאן אני מבין. ועוד, עכשיו תסתכלו על הוועוד. הגע עצמך, זה טעין מעיקר הלא לוויתי והדר טעין אין לוויתי ופרעתי. כיוון דקאי ולנה אומר לא לוויתי כי אומר לא פרעתי, הוולה כמאן דעוד המעיקר הדה לא פרע. ותו לקה להמנו לדה לבה ופרע, אלא איך הדה לא התוסדה, איקה להמנו משוב מיגו. אבל איך הדעת עושה דה לחושה ותארת כמייתה? אבא גר דה לא את עושה דה לבטר דה אדר ביומיני. לגבי סדה דה לחושה גבי כעוד האדמי. עד כאן, מה טוען היד רמה? הוא משווה אצלנו את המצב כשיבואו עדים להודעת בעל דין. הרי מה זה בלא לוויתי? כשבאו עדים שהוא לבא, לא משנה מתי יבוא עדים, זה הפך להיות הודעת בעל דין שהוא לא פרה. והנה היד רמה משווה את זה לפה, הוא אומר גם פה, כשהוא אמר של אבותיי, ואחר כך יבואו עדים ויסתרו את הטענה הזאת, זה הפך להיות הודעה, ולכן הוא לא נאמן בטענה השנייה, הוא אומר את זה בפירוש. ואז הוא אומר, איך הדעת הוא סעדה? גבי סעדה זה יכול להיות שגבי כהודעה דבר, זה פשיטה. כמאן דתאין מעיקר הטענת דחייב בממונה, למרות שהעדים באו אחר כך. כיוון שהצירוף של העדים שהוא לבא, האם הטענה שלו לא לוויתי יוצר הודעה שהוא לא פרה, והדרת מי ידי דמיפתא, ולא מקבלים את זה. לפתור וגבה, אנחנו לא מקבלים אותו. למה? כי אחרי שבאו עדים שהוא לבא, אז הלא לוויתי הפך להיות הודעה שהוא לא פרה, ואם כן יש הודעת בעל דין שהוא לא פרה, ודאי שלא מקבל שום טענה. אומר היד רמה שזה הסבר כאן, שכשהוא טען של אבותיי, ואחר כך באו עדים, ואחר כך הוא טען לא, קניתי, ואחר כך באו עדים שזה של אבותיו של השני, אז זה הפך להיות הודעה שהוא לא קנה, והוא לא נאמן שהוא לא קנה, כך הוא אומר, מדין הודעת בעל דין. אבל אז הוא אומר, לא מקבלינה למיפטר, אלא בראייה דעלית למיגו כלל. אין מיגו. בסדר, אין מיגו. אז הוא אומר, אז לא נקבל את זה אלא בראייה. איזה ראייה? אם הוא תופס שזה הפך להיות הודעת בעל דין, כמו בלא לוויתי, האם בלא לוויתי תועיל איזה ראייה? גמרא מפורשת שלא תועיל. אז למה פה הוא אומר שזה יועיל לו בראייה? איזה ראייה? לעניין מה תועיל ראייה? אם הוא אומר, והוא צודק, שכשבאו עדים אחר כך, אז זה הפך את הטענה הראשונה להודעת בעל דין. כי אם הוא אמר לא לוויתי, יש עדים שהוא לבא, לא משנה מתי באו עדים, זה הפך להיות הודעת בעל דין, אז יש הודעת בעל דין שהוא לא פרה, אז הוא לא נאמן לו מה פרעתי. אבל הוא עובר פה מדבר לדבר, הוא בתחילה מתחיל, זה בא בטענות, ואז הוא מביא אגר בעצמך, ואז זה הופך להיות הודעת בעל דין, ואז הוא מסיים אלא בראייה. אם זה טענות, ודאי שתועיל ראייה, אבל אם זה גדר של הודעת בעל דין, אז מה תועיל שום ראייה שהוא יביא? והדבר הזה שהוא אומר שזה הודעת בעל דין, לא נראה בכלל מדברי הרי מגרש, ולא מדברי הרמב״ם. הם שניהם לא הזכירו פה הודעת בעל דין. ברי מגרש מפורש, שכשבאו עדים הבעיה חשש ושקר, הרי מגרש אומר בפירוש, שלמה אני לא מאמין, לא תראו את הלשון, דעה ודאי מחמת סעדות ארודקר דרבה. הוא לא אומר מפני שזה הפך להיות הודעת בעל דין. הוא אומר שהחשש משקר, הוא חזר בגלל העדים, לא הודעת בעל דין. ואז ברור שהוא יביא ראייה לדבריו, הוא יהיה נאמן. זה רק חשש משקר. אבל היד רמה שהופך את זה להודעת בעל דין, זה משהו אחר לגמרי, והוא סותר את עצמו. ולמה זה לא הודעת בעל דין? כי יש המטלה. אז נכון שהדעה שנהרדה שאין פה המטלה, אין המטלה לעניין טוען וחוזר וטוען, אבל זה מספיק, המטלה זה לא הודעת בעל דין. זה שהוא אומר של אבותיי, זה לא אומר שאי אפשר להגיד אבותיי קנו מאבותיך, הוא לא אמר לא של אבותיך. אז יש המטלה, הוא לא מקבל את המטלה הזאת לעניין טוען וחוזר וטוען, אבל זה מוכח מהרי מגש, אחרי טוען אומר יש פה הודעת בעל דין, וגומר את הסיפור. הוא לא אומר יש פה הודעת בעל דין.
הוא אומר, כי ברור שהוא חזר בגלל העדים, והוא לא חזר בגלל המרשים. אז אני חוזר. לפי הרים יגש והרמבה, מפטור לפטור יכול לשנות. כל עוד לא באו עדים, הוא יכול לשנות. מה הדין אם באו עדים אחר כך? אז היד רמה אומר בפירוש שהוא לא יכול לשנות. למה? נפל לו המיגו. הוא מבין שזה היה בנוי על מיגו, והקצות הוכיח שמיגו נסתר גם אם העדים יבואו אחר כך, גם אם היה לו מיגו, היה לו מה לי לשקר, אחר כך יבואו עדים, אפשר להתווכח על הראיות שלו, ככה אותו עין הקצות, שהעדים סתרו את המיגו, והיד רמה אומר את זה בפירוש, ולכן נפל המיגו, ולכן הוא לא נאמן. זה, אם נגיד, כמו הדעה האחרת, שזה לא בכלל מיגו, לא מדברים, אף אחד לא דיבר פה על מיגו, הרמב״ם לא הזכיר מיגו, וזה לא מיגו, גם אם יגש לא התכוון למיגו, הוא התכוון שמפטור לפטור, אין סיבה לא לאפשר לו לשנות, כי אין חשש משקר, לא בגלל מיגו, יכול להגיד ככה, יכול להגיד ככה, אין פה חשש משקר. אז לפי זה, מה אכפת לי שעבור עדים אחר כך? לא כמו היה דרמה. גם שעבור עדים אחר כך, לא אכפת לי. א', כי זה לא הודעת בעל דין, זה צריך להחליט. ואם החלטנו שזה לא הודעת בעל דין, אז השאלה של מיגו. אם החלטנו שזה לא מיגו, אלא רק השאלות של חשש משקר, אז אם הוא שינה מפטור לפטור, אין חשש משקר, כמו שהרי מיגש אומר, כמעט במפורש, וכיוון שאין חשש משקר, הוא נאמן, מה אכפת לי אחר כך באו עדים, לא באו עדים, זה לא רלוונטי בכלל, אם יבואו עדים או לא יבואו עדים. מה זה אכפת לי? ודאי שהוא נאמן, אבל זה לא כמו יד רבה. והערתי שביד רבה, הוא הולך עוד צעד, והוא אומר שבאו עדים, זה הפך להיות הודעת בעל דין, כמו בלא לוויתי. אבל אם ככה, זה חידוש גדול, שהוא לא מקבל את המטלה בכלל, מי שחולק על המטלה, וזה הופך להיות הודעת בעל דין, כמו לא לוויתי, ואז שום ראיה לא תעזור לו. אבל הרי יד רמה בסוף דבריו אומר, עד שאביא ראיה, זה לא מובן. בין אם אני צודק או לא צודק, ברור שהמגרש לא למד כך. אין ספק שהם למדו את זה בטענות, גם הרמב״ם לא הכניסו פה הודעת בעל דין. והסיבה כי יש המטלה, זה לא שאין פה, שזה לא כמו לא לוויתי, זה לא הפך להיות לא לוויתי. עכשיו, אחרי הדברים האלה, הערה האחרונה, השער המשפט. אם הוא יצא החוצה וחזר, אז יש חשש משקר. כי יצא החוצה, אולי מישהו לימד אותו. אז יש חשש משקר, ולכן הוא לא נאמן. אומר השער המשפט, בצדק גמור, אם כל הבעיה פה זה רק חשש משקר, אז אם הוא יביא עדים לדבריו, ודאי שהוא יהיה נאמן. פשיטה, שיהיה נאמן, למה לא? התומי מנסה להתווכח, אבל לכאורה זה פשיטה. אם כל הבעיה שאתה אומר, אולי מישהו לימד אותו, אבל אם הוא מביא עדים, אז ברור שאין חשש משקר. אלא שהשער משפט מקשה קושייה את דבריו, ומכאן יוצא דבר מאוד מאוד מעניין. תראו את השער המשפט. שמה לימדו לטעון המקור האחרון. ונראה את זה בחי גבנה, אם מביא עדים על טענתו השנייה מענה. ודווקא כשחוזר מטענתו הראשונה ואינו מתקן אותה, לא מען העדים, בהודעתו עדיף המעדים. מה שאין כן כשיש המטלה, בא לתקן, ויש סובל תיקון זה, כיוון שיצא לא מאמינים עליה. הרי הוא אומר שמאמינים להמטלה, אבל בגלל שהוא יצא, אומרים חשש ושקר. אם יביא עדים על טענתו השנייה, האמת איתו, הוא נאמר, זה מוכרח, אי אפשר להתווכח על זה, למרות שהאחרונים מנסים להתווכח. אם אתה אומר שהמטלה היא טובה, ורק בגלל שהוא יצא החוצה, אז אתה חושש שזה שקר, הוא יביא עדים, איזה חשש שקר יש. לכאורה, זה פשיטה, לא צריך עליהם מה. אלא שאז השער המשפט מקשה קושיה מעניינת מאוד, והתירוץ הוא יפה, ואני רוצה להביא את זה לפניכם. ולא דמי, וזה אומר של אבותיי, זה אומר של אבותיי, זה ועדים שהייתה של אבותיו מעולם, וזה ועדים שהחלש לחזקה. מוקמינן בזה שהביא עדים שהוא של אבותיו, כי לשני אין עדים. ואם חזר זה שהחלש לחזקה וטעת של אבותיך היו ואתה מכרת לי, וזה שטעתי שאבותיי, כלומר שאני סומך על אותה, שמר שאבותיי שקרותיה נאמן, דווקא כשהיה בבית דין. הרי אם יצא חוצה בית דין, לא נאמן, ושמה לימדו לטעון שקר. הרי אף דעתם איקה ראייה למחזיק לטענתו האחרונה ימין, מדאכל שלוש שנים ולא מחבר. אז למה לא להגיד שהראייה הזאת תסתור את החשש משקר?
טוב, אתם שלמדתם טוב את הדפים הראשונים, כמובן יודעים להתרץ את זה. זה לא ראיה, זה שהוא לא מכר, אנחנו לא בונים על זה כראיה גמורה שיש פה חזקה. אנחנו או שמתחילים באובדן השטר, או שמתחילים בתקנה, או ש... אבל לא בונים רק על אי המחאה. וזה לא כמו עדים, אז אומר השם המשפט בצדק, בסוף, יש לחלק בחזקת שלוש שנים, עדים, עדים, עלים את פי. ברור שהוא יביא עדים על הטענה השנייה, איך אפשר להגיד חשש משקר? אבל זה שהוא יביא חזקת שלוש שנים וטענה למה לא מחרית, בסדר, זה ראייה. מי אומר שהראייה הזאת מתגברת על חשש שקר שלימדו אותו בחוץ, על שחשש משקר? לא, זה לא מתגבר. זהו, זה מה שרציתי להציע לפניכם היום.